שלום, שמי אסף חג'ארג', אני בן 18, הגעתי לכפר לפני 8 שנים לבית אסתר. הם האוגוד והמטעים, ולאחר מכן עברתי לבית תגית, יעל וגלי. אני איתה והשנה אני מסיים לבית חנה. אני אוהב לשחק במחשב ונמצע באופניים ולתקלט. בקרוב אתגייס לצהל לחיל חימוש ויהיה חיים מצטיין. אחת החוויות שעברתי עם הכפר זה המסע לפולין, שהיה משמעותי לחיי. אני רוצה להגיד תודה לעמית גרין, שעזר וליווה אותי במשך השנים, למטי, שהיה לי לדמות תר ותמך בי לאורך הדרך, לכל הצוות הנהדר והשינשינים שהיו אותי לאחים במשך השנים בכפר. אם הייתי פרי, הייתי רימון, מלא בתכולה וכתר על הראש. נתראה בשנה הבאה.